عند ربوتاي نشار بعيني ربوتاي ربيع كوب عليه الشلوم السبا شلو زهر صديق بكدوش لبرخة אנחנו יודעים מי היה כוחו. ידוע כל תורתו למד מאליהו הנביא. כך קיבלנו מאבותינו, ממור אבי וממור זקיני. כל תורתו מאליהו הנביא עליו השלום. הגיע רבותיי לניסים שלו, נגיד, היה מחיים מתים. ידוע רבותיי הסיפור, זה לא... רבי יעקב לא היה לפני 1,000 שנה או לפני 500 שנה. אני הכרתי אנשים שהתפללו איתו, שמעתי בחוץ לארץ. הכרתי אנשים שסיפרו עליו, זאת אומרת שמענו מכלי ראשון, לא מכלי שני ושלישי. שמענו מהסבא קדישא, והסבא שמע מאביו. וכל הסיפורים שכתובים בספרים שאנחנו יודעים, זה דברים ברורים וחותכים. יחיא מת מורד רבותיי. הביאו איזה גוי שנהרג על ידי איזה אדם, ויעידו על איזה יהודי שהוא הרג אותו. אז באו לרבינו יעקב עליו השלום, סיפרו לו את הבן, אמרו להם תביאו את ההרוג. אמרו איך נביא אותו? הוא הרוג, שחטו אותו. תביאו אותו מיד. הביאו את המושל, שהיו אומרים לקיץ בחוץ לארץ. הביאו את כל הנוגעים בדבר, מיד אמר להם, תפתחו את השדה במה שאתם מכסים אותו. התקרב להרוג, אמר לו, תעמוד על רגליך, ליד כולם. עמד על רגליו, והתחיל לשאול אותו, מי הרג אותך? התחיל לספר, פלוני הרג אותו, איפה שמו את הסכין? במקום פלוני. מי עשה את זה? במקום פלוני, לפני קהל בעתם. הביאו את המושלים, הביאו את הרוצח, הביאו את הכל. הכל היה בחדר שלו, עליו השלום, והכל היה נוכח העיר. סיפור שהיה לפני 135 שנה, וזה כולם היינו חיים. אחרי שגמר ואמר בדיוק איזה ערבי הרג אותו ונעשה את הפעולה הזו, אז אבא של ההרוג התחיל לבכות לרבי יעקב, אמר לו, יסידי, הצדיק, התחיל להשאיר לו את הרגליים. אמר לו, תשאיר אותו בחיים, נלך הביתה. אמר לו, לא, אני לא יכול, תחזיר אותו. אמר לו, אני לא יכול. אמר לו, אני אתן לך כך וכך כסף, אני אהיה לך עבד, אתה רוצה להתגייר, נהיה יהודי. אמר לו, הביאתי לו נפש מיוחדת מהשמיים כדי שיוכל לספר בדיוק את כל מה שקרה. ועד שהודו כל האנשים שהיו נוגעים בדבר, ואז הוא שחרר אותו ולקחו אותו.